יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט. ואף על פי שכולם אומרים לי, צב, אתה איתי לי. אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב, עם שריון על הגב. ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר. אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט, בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים. יש מצב שאני צב, היודע להמשיך בכל מצב. ללכת, ללכת, להתקדם אט אט, ולאחור לא להשיב מבט.